את הבראוניז האלה עם הטריק כזה קשה לפספס. בראוני טעים חייב להיות מעט פאג'י וגווי ושמווי וכל המילים האלה, והתחתית של הביסקוויט נותנת לו קונטרה שהיא מחזיקה את כל העסק הזה כל כך טוב, שאני יכולה לשכוח את הבראוני, מה שבדרך כלל קורה שבועיים באוטו, ואחרי שבועיים עדיין טעים. טעים, לקחת לפיקניק, ליער, לכיתה, אימאלי, אבאלי, ביי.